אם השם רוצה אתה תיסע באונייה הכי, זה נסע באונייה הכי טובה טבע, וזה נסע באונייה כולם שכשל והגיע לחוף. איך זה היגיון? אז אחד הלך לרופא הכי טוב, מת. אחד היה אצל סבתא אחת, קשרה לו פה חבל, שמה לו פה שום, פה שמן, שמה לו פטרוזיליה באוזן, אתה רואה את ההוקה מתחיל ללכת. תגיד לי, יש בזה כללים? יש בזה כללים, ספרו לי. אנשים אומרים תרופות סבתא, לא ראיתי תרופות יותר טובות משל סבתא, תאמינו לי. לפחות אם לא עוזר, לא מתים. לפחות אם לא עוזר, לא מתים. אז לא עשה, אבל לא מתים. טבע! אין טבע. יש אלוקים. הטבע בגמטריה אלוהים. זה הטבע. יש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה, יש כאן מכוון. יש מי שנותן לך לנשום, יש מי שנותן לך ללכת. יש מי שגזר עד מתי תחיה ומתי תלך. והרגליים שלך יהיו ערבים לך לקחת אותך בדיוק לאותה נקודה ששם אתה צריך ללכת מן העולם. איך מכירים בטובה של השם יתברך? ורבותי, כשאתה תכיר בטובת השם, אז אתה תתחיל לאהוב אותו. איך אוהבים את השם? מכירים בטובתו. מי שלא מכיר בטובת השם וחושב רק על כוחו, למה שהוא יחשוב על השם? תגידו לי אתם. אני עשיתי, אני קניתי, אני בניתי, אני בריא, אני חזק, אני מתאמן, אני רוצה להיות חזק, אני מתאמן ואני חזק בגלל שאני מתאמן, ואני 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 ואני. ואיפה השם? לא יודע, הוא בבית כנסת. לא יודע, הוא בירושלים, בכותל, שם. השם נמצא בכל מקום, טיפשות. לית אתר פנוי מנה, אין מקום פנוי ממנו. אתה צריך לדעת שאתה נושם, זה הוא. כל הנשמה תהלל יה הללויה, על כל נשימה תהן לו הללויה.